עמלה בסימיית, תראו אותם בכחול, הגיעו למשחק שהם מתחת לקו האדום. 16 דקות מהפתיחה, השוער אבי איבגי מצא את יואב זיו, והמגן בין ה-35 שתופקד הערב כחלוץ, כבש שער בכורה בפתח תקווה, ושער ראשון שלו מאז מאי 2015. דקה 71, ירין חסה מפתח תקווה, נגח לא טוב. דור ז'אן היה שם כדי לנצל את זה, ביתר תל אביב רמלה משווה. לא חלפו שתי דקות, מתפרצת של הפועל פתח תקווה הסתיימה בראש של גל צרויה, שכבש את השער המכריע, 2-1. אורן קריספין משיג ניצחון ראשון על הקווים בפתח תקווה.